עובד על חיקוי. תראה, ההבדל ביני ובין חקיינים אחרים, אני לא יודע איך הם עובדים, אני לא עובד על חיקוי. אצלי זה או שזה בא, או שזה לא בא. באמת? אני לא לובש פאות ומתחפש. מעולם לא. אצלי, אתן לך דוגמה, אם אני רוצה לעשות את המנוח יוסי בנאי המקסים, אז ישר, תגיד יוסי בנאי, יעשה, ילדות קשה, ילדות קשה, זה טוב שיש ילדות קשה. מותק, אם אני הייתי יודע שאני נראה ככה, הייתי רץ אחרי עצמי עם כף. מיד. עכשיו, או שמוליק סגל בזמנו, או כל חיקוי אחר. שמוליק סגל. לו רק ראיתם את המושב עליו היא יושבת, זה איננו מושב, זה פשוט מושב המליאה, וכשהיא מתנועת, זו אינה תנועה, זה פשוט תנועת המושבים. אורי זוהר, גבירותיי ורבותיי, תרשה לי להגיש לך את הקטע שאני הכנתי במיוחד, וזה צחוק בשלוש שפות. הצחוק הראשון, שימו לב, צחוק בערבית. הצחוק השני, צחוק ביידיש. והצחוק השלישי והאחרון, רבותיי, צחוק בהונגרית. אתה מבין, על המקום. אני לא מתחפש. זה הקונס, אתה מבין? תשמע, גם החיקוי הוא בסך הכל קריקטורה, הוא חוויה. לא צריך לעשות מזה אישיו, אתה מבין? ברור. איך אריק לוי אמר לי פעם, אל תחכה כל הזמן, כי בסוף אתה תחכה וזה לא יבוא. יש סכנה בחיקוי.